בסדר גמור. שי, תודה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל. אז שוב ערב טוב לכל מי שלקח את ככה הזמן היום להצטרף אלינו. אני שי שרון, מדריך טיולים, מורה דרך קרוב ל-30 שנה, בדרכים משנת 2000, יעדים רבים ושונים בעולם. והיום אנחנו רוצים לבקר ביחד ביעד קרוב וקצת פחות מוכר, הפלופונס, קראתי לזה הדרום הרחוק של יוון. זה אומנם קרוב, אבל איכשהו זה קצת המון פעמים ברחמק מעינינו, מעיני המטיילים הישראלים, אז נצא לדרך. יוון, כולנו מכירים את יוון, אנחנו מטיילים בצפון, בדרום, היינו באתונה, אולי סלוניקי, בהרים, אולי באיים, אנחנו מכירים את האוכל והטעם והשלווה היוונית, והפירות והירקות והיין וכל זה. השלווה הזאת של החופים הקסומים, שמלווים אותנו בכל מקום ביוון, ומהדברים האלה יש לנו המון המון, גם בפלופונס, כולל עתיקות רבות, כי הפלופונס זה המקום שממנו מגיעה אולימפיה ואולימפיאדה, זאת תמונה מאולימפיה למשל, ספרטה, מיקנה, העיר העתיקה ביותר ביוון וכולי, כך שיש לנו בהחלט הרבה דברים לגלות בפלופונס. היוונים אומרים שהפלופונס זה המקום שעדיין לא התקדם והתפתח ונהיה חלק מאירופה, וזה המקום שאליו הם בורחים כדי להיזכר ככה בבית אבא או בבקתה של סבא ובאוכל של סבתא, ביוון של פעם. אז בואו נתחיל. איפה זה בכלל הפלופונס? יש לי כאן מפה בגדול של יוון, רואים גם את מערב טורקיה ככה בצד, אבל כל האיים האופשור של טורקיה הם בעצם חלק מיוון. אנחנו מחלקים את יוון בגדול לשלושה חלקים. צפון יוון זה יוון היבשתית, חלק מהבלקן כמובן, מאתונה וצפונה, סלוניקי וכולי, כל ההרים הגבוהים ומטאורה והכל. יש את האיים, אוקיי, שהגדול הוא קרטים, שהוא ככה מדרום למפה קצת, וכל האיים של הים האיגאי, בדרך כלל בים האיגאי, טיפלה בים היוני, שכולנו מכירים, מטיילים, מבקרים בהם, חופים נהדרים, בילויים בכיף, ויש לנו את הפלופונס, שזה בעצם כף יד הזאת עם האצבעות האלה שאנחנו רואים ככה מדרום. תכף אני אעשה פה הגדלה. פלופונס, פלופס זה שם של גיבור מהמיתולוגיה היוונית, ונס זה אי, האי של פלופס, ולמעשה היוונים מתייחסים לפלופונס כאי, למרות החיבור הזה באזור קורינטוס אל היבשת עצמה. אני עושה זום אין על הפלופונס עצמו, סימנתי פה גם את האתרים העיקריים בטיול, חלקם מדבר היום, ועל המסלול באופן כללי, יציאה מאתונה, כי שם אנחנו נוחתים בדרך כלל, נסיעה קצרה לוקחת אותנו אל תעלת קורינטוס, אנחנו למעשה חוצים את התעלה, מהמאה ה-19 כשהתעלה נחצבה, האי הפך להיות אי ממש, לפני כן היה חיבור דקיק אל היבשה, נוסעים לאורך המפרץ הקורינטי, ואז מטפסים להרים, אל קלבריטה, ברכבת ורייקוס, מטיילים באזור ארקדיה, פה את ויטינה במרכז, על המערב על אולימפיה, נראה אם אתם רואים את הציין שלי, אני לא יודע אם רואים אותו, אבל זאת אולימפיה, ואז דרומה לאורך החופים היפים לפילוס, במפרץ נברינו, במטוני, זה נקרא אצבע המסינית, מסינה, האצבע הכי מערבית, ואז לקלמטה, איפה שמגיעים הזיתים, כן? ולאצבע המרכזית, אצבע מאני אנחנו מכנים אותה, הפראית מאוד, עם האתרים המיוחדים שלה, הלאה למונמבסיה והאצבע הלקונית, לקוניה, כי זה היה חלק מספרטה, ובחזרה עוברים דרך ספרטה. העתיקה לא נשאר ממנה היום הרבה, אלא עיר אחרת בשם מיסטרט, נדבר עליה, לנפליו ולאגודל של כף היד, שנקרא ארגוליס, בקצה שלו אנחנו שתים לאי הידרה, ואז חוזרים דרך אתרים נוספים, מיקנה, אפידבלוס, וחזרה לאתונה. זה פחות או יותר המסלול שנדבר עליו היום, וזה גם פחות או יותר המסלול של הטיולים שלנו, שאנחנו מבקרים באזור הזה, וזה קרוב, אבל זה מקסים, זה מיוחד, אין ספק שזה אזור שיש מה לראות בו. אז נתחיל על קצה המזלג באמת בכמה מילים, ואז נצא לדרכנו.
הפלופונס, כמו שאמרנו, האי של פלופס, מהמיתולוגיה העתיקה, נסוס זה אי. השטח הוא 22,000 קמ"ר, בערך כשטח ישראל. באופן כללי, כל יוון זה 132,000 קמ"ר, נניח פי 5 מישראל, פחות או יותר, אז הפלופונסוס הוא קצת פחות מחמישית משטח יוון, בכל יוון יש כ-11 מיליון איש, והפלופונסוס בערך 1,500,000, זה פחות או יותר, הוא קצת פחות מיושב ומאוד פראי בנופים שלו. הפך לאי, כמו שאמרנו, עם חציבת תעלת קורינתוס, נדבר על זה עוד טיפה בהמשך, אזור מאוד הררי, תלול מפורץ, כמעט ללא מישורי חוף, החקלאות היא הררית, זה הופך את זה שכל עיר הייתה בעצם בנויה בתוך העמק שלה, כאשר הערים הגבוהים הם משמשים כמחסום מהערים האחרות, לפעמים הדרך המהירה יותר להגיע הייתה דווקא דרך הים. ההר הכי גבוה, הר אליהו הנביא, 2,400 מטר, יש שם אתר סקי גם, מקסים, שלג שם, נשאר עד מאוחר, בטח במרץ, אפריל, אפילו מאי, אנחנו רואים את השלג בפסגות. בפלופונס ישבו תרבויות עתיקות וחשובות, כמו מיקנה, שהיא בעצם העיר החשובה, סליחה, לא החשובה, העתיקה ביותר ביוון גופה. נכון שבכרתים הייתה התרבות המינואית, שהיא קדומה אולי טיפה יותר, אבל היא בכל זאת טיפה ליותר דרומית, היא על אי. מיקנה, אולי מקביל לאתונה, אפשר קצת להתווכח על זה, העיר העתיקה ביותר, או בין העתיקות ביותר ביוון. בהמשך היה לנו את ספרטה ואולימפיה, נדבר עליהם קצת בהמשך. אוכלוסייה בסך הכל אמרנו כ1,400,000, העיר הגדולה היא פטרס, טריפולי במרכז היא הבירה, אנחנו פחות מבקרים בערים הגדולות, זה פחות מעניין אותנו. העיר הכי גדולה שנגיע אליו זאת קלמטה, הערים הגדולות יותר פחות מעניינות מבחינתנו. תמיד היו יהודים בפלופונס, אנחנו יודעים שהיה קשר ליהודים עם ספרטה העתיקה, הגיעו כהנים מיהודה לספרטה, גם מקורינתוס, לפחות מהמאה השלישית לפני הספירה, וזה אולי המשפט שחשוב מאוד לומר אותו, היוונים אומרים, צפון יוון זה לתיירים, כי זה כבר מיושב, וזה כבר תיירותי, וזה כבר אירופאי שכזה, אבל הפלופונס, הדרום, זה עבור היוונים. שם היוונים נוסעים לחופשות שלהם, כדי ליהנות מיוון של פעם, מהחוויות המאוד אותנטיות, ולהיזכר, כמו שאמרנו, בבית אבא או סבא, וכן, אוכל של סבתא. אז נצא לדרך. אנחנו נוסעים אל הפלופונס. יצאנו מאתונה, משדה התעופה, 1.5 שעה, משהו כזה, יציאה ראשונה, תעלת קורינתוס. זו התעלה שנחצבה, היא חצובה כמובן, ובעצם מפרידה את הפלופונס לחלוטין מהיבשת, כן, מאירופה, והופכת אותו לאי מושלם. אורך התעלה, זה בעצם רוחב החיבור. אורך התעלה הוא כ6.5 קילומטרים, העומק שלה כ80 מטר, עומק המים עצמם הוא כ8 מטר סך הכל, והרוחב הוא כ25 מטרים. התעלה הזאת היא עתיקה מאוד. היא כבר נירון קיסר במאה הראשונה תכנן והתחיל אפילו לחפור את החפירה שלה, לחצוב אותה. אבל זה לא באמת נסתייע, כי הוא לא שרד יותר מדי, העבודה הייתה קשה מאוד, ולמעשה בקצב יווני לקח עוד 1,800 שנה בערך, רק בסוף המאה ה-19, התעלה נחצבה, זה לקח 12 שנים, נחצבה לחלוטין, והפכה את פלופונס לאי. זה הנוף מהשייט עצמו בתוך התעלה. עד מה שקרה שבעצם הספינות נעשו גדולות מדי, די מהר, והתעלה הפכה להיות פחות חשובה. אם בעבר היא הייתה חיבור חיוני בין מפרץ קורינתוס אל הים האיגאי, לחסוך את כל המעקף הזה, שלפעמים הוא דרך אזורים מאוד פתוחים וסוערים, המעקף שעובר את הפלופונס, אז כשהתעלה כבר נחצבה, התחילה כבר המאה ה-20, די מהר, תוך דור או שניים, הספינות גדלו, ובעצם התעלה הפכה להיות קצת פחות חשובה. היום אנחנו בעיקר שתים בה כשייט תיירותי בשביל הכיף, יחטונרים אוהבים לעבור בה, זה משהו שחשוב לעצמה להביא, ומבחינתנו, כאמור, היא הכניסה אל האי פלופונסוס. אנחנו נוסעים לאורך הדרכים היפות של הפלופונס,
ודי מהר, עוד באותו יום, כן, מחליפים את האוטובוס שלנו ברכבת, שלוקחת אותנו, מטפסת איתנו בהרים בקניון שנקרא קניון ולייקוס. זה הרכבת מדיה קופטו לקלבריטה. זו רכבת עתיקה, בעבר זו הייתה הדרך הנוחה יותר להגיע אל ההרים, חבל ארקדיה. היום גם יש כבישים מפותלים שעושים את זה, אבל עדיין הנסיעה ברכבת היא בהחלט חוויה. היא עוברת בין כפרים קטנטנים ונופים יפים, שוב מעל קניון ולייקוס, מטפסת לאורך 22 קילומטרים, 700 מטר גובה, זה הופך אותה למאוד מאוד תלולה. בחלקים היותר תלולים שלה, מעל 12% שיפוע, מי שזה משמעותי, כן, מי שעבר לו משהו, בעצם יש מעין גלגל שיניים קטן שמסתובב ומסייע, מעין גלגל שלישי שמסייע לרכבת לטפס למעלה ולעלות למעוז חפצה לתחנה האחרונה בעיירה קלבריטה. אנחנו מגיעים אל העיירה עצמה, אנחנו מסתובבים בה, בדרך כלל מעבירים שם או לילה, או שמגיעים אליה אחר הצהריים, ממשיכים למקום סמוך. כל העיירות האלה מאוד חמודות, גם יש את הפלטיה במרכז, אנחנו נמצאים גבוה בהרים, אז שמטיילים באביב, והאביב הוא ככה מאוחר, מארץ אפריל לתוך מאי לפעמים. העצים עדיין פורחים, מאוד יפה לשבת ולספוג אווירה כפרית, הררית כזאת של יוון של פעם, אבל לקלבריטה גם יש את הצד העצוב שלה, היא הייתה במלחמת העולם השנייה מעוז פרטיזני, ובמלחמה עם הגרמנים נעשו שם מעשים מאוד, מאוד חמורים, כולל טבח קלבריטה. קלבריטה לא הייתה רק מקום של לחימה של הפרטיזנים בגרמנים, 100 שנה לפני כן היא הייתה מקום ממנו יצאו ראשוני המורדים למרוד בשלטון הטורקי העות'מאני, ומפה בעצם האזור הזה התחילה מלחמת העצמאות היוונית. אנחנו ממשיכים בדרכנו, כן, יום המחרת אולי, ככה עם כוחות מחודשים, נוסעים דרך האזור המקסים הזה של ארקדיה. באזור ארקדיה, אזור כאמור גבוה יחסית, הררי, זה המחוז היחיד בפלופונס שאין לו גישה ישירה לים, באופן מסורתי, זה היה המחוז של רועי הצאן, אנחנו יודעים שמכאן, מהאזור הזה, מגיע האל פן, האל של רועי הצאן, והנוף הזה הארקדי, כלומר נוף ארקדי זה קצת כמו להגיד נוף פסטורלי, נוף של מרעה, נוף הררי, נוף של טבע ככה עוצמתי ויפה. אנחנו מטיילים בין הכפרים, הכפר הזה מה שנקרא דימיצנה, אחד מהכפרים העתיקים והציוריים שיש לנו באזור ארקדיה, בחבל ארקדיה. אני אוהב מאוד לבקר בו בגלל הסמטאות החמודות שלו, שככה לוקחות אותנו, ככה קצת ברגל, טיפה למעלה, למטה, לפינות חמד ממש יפות וקסומות, בתוך הכפר הזה שהיום קצת משפצים אותו ככה לתיירות. הכפר הזה הוא חשוב עבור היוונים גם, כי זה בעצם המקום שבו התחיל ממש נס המרד, או המרידה בטורקים העות'מאנים. קלבריטה היא אולי העיירה המשמעותית, אבל כאן התחילה התכנון הזה איפשהו תחילת המאה ה-19, 1820, אנחנו יוצאים למרידה באיש החולה על הבוספורוס באימפריה העות'מאנית. אנחנו ממשיכים עוד בדרכנו, יפה לטייל באביב, יפה לטייל בסתיו, יפה בקיץ, חורף טיפה קשה. בהרים האלה הם בהחלט מאוד מאוד גבוהים ומרשימים, גם כשהעצים פורחים וגם כשהם עומדים בשלכת, ואנחנו מתחילים לרדת מארקדיה, דרך עוד כבישים מפותלים וכפרים יפים ציוריים כאלה, ובסופו של דבר הדרך לוקחת אותנו הנה, דיברנו על האל פן, האל של רועי הצאן. אז אם יש פקק תנועה בדרך, זה בדרך כלל לא בגלל שיש הרבה מכוניות, אלא כי בדיוק העדר עובר את הכביש, ומה לעשות, אנחנו בהרים, להם תמיד יש את ה-right of way, יש להם תמיד את העדיפות בדרך, אנחנו מחכים בנחת, ממשיכים בדרכנו למטה, לאזור החוף, ובגבעות הסמוכות לחופים המערביים של הפלופונס, אנחנו מגיעים לאחד האתרים החשובים ביותר, זה בעצם האתר של אולימפיה.
אולימפיה לא קשורה ישירות לאולימפוס, שהוא בצפון יוון, לאולימפיה קשורה לאלים האולימפיים, והאולימפי ביותר שזה זהוס. כאן באולימפיה התחילו במאה השמינית לפני הספירה, שנת 793 לפחות, או אולי אפילו לפני כן, התחילו המשחקים האולימפיים, זה בעצם תחרויות ספורט בין ערים שונות ביוון, שלאט לאט תפסו תאוצה עד שהקיפו את כל, או כמעט את כל ערי הפוליס ביוון. מקום הזה משמעותי מאוד ליוונים, לא רק כי פה נעשו תחרויות ספורט, פה נעשה פולחן זהוס, שהוא חלק מאותן תחרויות הספורט, אלא שפה אפשר לומר נוצרה יוון. למה? כי באולימפיה היו צריכים לקבוע את הזמן, כי פעם ב4 שנים יש איזושהי תחרות ספורטיבית. זו פעם ראשונה שצריכים לתאם את הזמנים בין כל ערי הפוליס, ולא לכל אחת יש את הספירה שלה. מכריזים על חודש השלום, שלאחר מכן היה גם 3 חודשים, כשיוון הלכה והתפשטה ואנשים הגיעו מרחוק, כי אולי יש לי איזושהי יריבות עם עיר פוליס אחרת, אבל בזמן שיש משחקים אולימפיים, יש שלום, לא נלחמים, חייבים לסייע לכל מי שעובר בשטח שלי, גם אם הוא טועה את האויב שלי, חייבים לסייע לו בדרכו לאולימפיה. ובאולימפיה אנחנו נלחמים כולנו, סליחה, לא נלחמים, הם משחקים כולנו משחקים את האולימפיים, או מתחרים כולנו, אבל אנחנו מתחרים באופן שוויוני, ולא משנה אם אני אדם כפרי פשוט ועני, או אם אני אציל שמגיע ממשפחה מאוד עשירה, זה לא משנה, כולנו שווים, לכן גם מתחרים בעירום, אין שום יתרון באיגוד או ציוד, אלא רק הגוף שלנו הוא בעצם הציוד היחיד שלנו, על השוויוניות, השלום, התפיסה הזאת, תפיסת הזמן המשותף, זה בעצם משהו שיצר לראשונה את יוון, כיוון עם איזשהו שיתוף פעולה ותקשורת כזאת, כבר במאה השמינית לפני הספירה. גם פה לאורך החוף, העצים פורחים מקסים במרץ ואפריל, בהמשך העונה זה פחות פרונוסים, וזה יותר עצים אחרים. מקסים, אתר יפהפה, אתר חשוב מאוד ביוון, אתר עם הרבה מאוד היסטוריה, הליכה יחסית שטוחה ונעימה, יש בהחלט מה לראות באתר הזה. בלב האתר יש לנו את המקומות שבהם התחרו, כן, הגימנסיום והסטדיה, ויש לנו גם את המקום שבו היה הפסל של זהוס, המקדש של זהוס, שהוא נחשב לאחד מ7 פלאי העולם העתיק. מי שהקים את הפסל הזה, היום נשאר מהמקדש שאתם רואים רק ערימות אבנים, אלה חוליות העמודים שהן עצומות, אתה יכול לשבת עליהם, זה כמו שולחן גדול. מי שבנה את הפסל הזה של זהוס, זה פידיאס, שהיה הפסל הידוע של המאה ה5 לפני הספירה, הוא בנה גם את פסל אתנה בפרתנון שבאתונה באקרופוליס, אז 2 מ7 פלאי העולם העתיק הם בעצם רשומים על שמו, על הפודיומים האלה, על העמודים האלה, הציבו את הפסלים של המנצחים, ולמשך דורות אנשים הגיעו ונתנו כבוד לאותם מנצחים, ושוב, חייבים לשחק בצורה הוגנת, אין יתרון אם אתה אדם פשוט, משפחה ענייה, או אציל בעל קרקעות, כולם שווים בפני המרוץ התחרותי, בפני הספורט, ומי שמנצח זוכה לכבוד, שוב, לא משנה מהרקע המשפחתי שלו, או כמה שטחים וכסף היה לו. רואים פה את הטולוס שבנה אלכסנדר מוקדון בהמשך, ועוד שרידים מהמקדש זהוס, בהחלט אתר מקסים, שיש מה לראות בו, אתר של אולימפיה. אנחנו ממשיכים עכשיו בדרכנו דרומה, לאורך החופים הפראיים האלה של מערב הפלופונס, ממשיכים דרומה, עיירות קטנות, חופים יפים, שלווה יוונית, כל מקום שעוצרים לאכול ככה בצהריים, זה תמיד מוצאים קודם כל את המצלמות ואת הטלפונים כדי לצלם, כי הנוף תמיד מקסים ויפה, היוונים נותנים המון
תשומת לב לאיך הדברים נראים. פשטות, לא פאר, אבל פשטות שלווה כזאת, שבאמת הופכת כל דבר לתענוג וכל דבר לטעים. אנחנו בדרכנו דרומה, כאמור, זה נקרא חוף פוידוקיליה, הוא ממש סמוך לפילוס. כדי להגיע אליו נצטרכת איזושהי הליכה ארוכה או נסיעה ברכב קטן, אבל זה אחד החופים המצולמים באזור של מפרץ נברינו, והנה לקראת ערב הגענו למפרץ נברינו, אנחנו צופים פה על פילוס, העיר העתיקה שיושבת קצה המפרץ. יופי של עיירה חמודה להסתובב בה, לטייל בה, ולרדת אל המפרץ בערב, לאיזה ארוחת דגים ככה בכיף, זה הנוף. זה מצולם בטלפון שלי, חלק גדול מהתמונות צילמתי בעזרת טלפון, פשוט, לא פשוט, אבל טלפון נייד, לאו דווקא עם מצלמות מתוחכמות, אבל הכל מאוד יפה, אז אתה, בין המנה הראשונה לשנייה, אתה מוציא את הטלפון ומצלם את הנוף מהמסעדה, כן, שיושבת על המפרץ, מפרץ נברינו כאמור. ובבוקר יורדים שוב לסיבוב בוקר ככה ליהנות מהזריחה שעולה על המפרץ, ואחרי זה שכבר הבוקר מהיר לגמרי, אנחנו יוצאים לשייט במפרץ נברינו. עכשיו, המפרץ הזה מפורסם, מעבר ליופי שלו, בקרב החשוב שהיה בו, קרב נברינו, 1827, זה הקרב בין היוונים לבין הטורקים, במלחמת העצמאות היוונית, כן? היוונים נלחמים בטורקים העות'מאנים לגרש אותם, הטורקים מביאים סיוע, את אברהים פאשה, מצרי, הוא מגיע עם צי בעצם של ספינות לסייע לטורקים, והם יותר חזקים מהיוונים. היוונים מקבלים סיוע מהבריטים, צרפתים קצת, והמון מהרוסים. הרוסים שרואים את עצמם כמגיני הנצרות האורתודוקסית, בטח ובטח מהמוסלמים האלה, המצרים והטורקים, שולחים כוח, הכוח שלהם הוא קטן, אבל הוא מאלץ גם את הבריטים בעצם להצטרף, ו-1827 נעשה פה הקרב החשוב הזה, בעצם הפך את המלחמה. אם עד קרב נברינו, הטורקים עם המצרים ידם על העליונה, מקרב נברינו, כאשר האנגלים, עם בסך הכל 22 ספינות מלחמה, מול בערך 80 של המצרים טורקים, מצליחים באיזשהו עיקוף חכם בעצם לצבור אותם במרכז, לפגוע בהם ולהטביע אותם, בעצם נפגעת האספקה של הצבא של אברהים פאשה, ובעצם המלחמה מתהפכת, ומשלב זה לאט לאט היוונים ידם על העליונה, ובאמת 1932, אחרי מעל 10 שנים, הם מצליחים להקים את העצמאות שלהם בפלופונס. הצפון לקח עוד קצת זמן, עוד כמעט 100 שנה, רק אחרי מלחמת העולם השנייה. באי שנמצא מול פילוס, יש לנו את הכנסייה הזאת, כנסייה רוסית, מי שמזהה כמובן, כנסיית עץ, שבעצם נבנתה כאן כדי לתת כבוד לאותם חיילים ויורדי ים רוסים שנהרגו בקרב הזה, בקרב נברינו, בבואם להגן בעצם על יוון. האי נקרא ספקטריה, הוא אחד מהעצירות שאנחנו עוצרים במהלך השייט, אנחנו עושים באותו בוקר בנברינו, מפרץ הוא כמעט סגור ומוקף באיים, אז השייט הוא מאוד כיף, מאוד רגוע, מאוד נעים, הליכות קצרות וכיפיות, נופים באמת מקסימים. נסיעה קצרה, דרומה, קצרה, אני מתכוון 20 דקות, אנחנו מגיעים, באצבע המסינית, מגיעים לאחת מהמצודות הגדולות שיושבות לאורך הים, מצודות ונציאניות כולן, זאת נקראת מטוני, מצודת מטוני נבנתה כבר מהמאה ה-12, בהתחלה מגיעים צלבנים לאזור הזה, צרפתים, הם מסייעים לאותם עולים ולוחמים שמגיעים לארץ ישראל, לארץ הקודש, די מהר הוונציאנים משתלטים גם על נתיב השייט וגם בעצם על הסחר, זה האריה הוונציאני, כולנו מכירים אותו, מופיע בהרבה מאוד מצודות שכאלה לאורך
לאורך הפלופונס, כך נראית המצודה מהים, ונציאנית קלאסית. הוונציאנים נלחמים עם העות'מאנים מהמאה ה-16 ואילך, וכמה פעמים המצודה מחליפה ידיים. מה שרואים פה זה בעיקר ונציאני, אבל אולי היפה ביותר זה ממש ממול, אמרתי, מצולמת מהמגדל העות'מאני. עם כל הכבוד לוונציאנים, הם בנו, מצודה מאוד יפה, אבל המגדל העות'מאני הוא אולי היפה ביותר, בכניסה לנמל של פילוס, הוא אחת מהתמונות המצולמות של הפלופונס, צילמתי אותו, גם זה תמונה של טלפון, צילמתי אותו בכל, נראה לי, שעה וזווית, ולפעמים הוא נראה ממש כאילו הוא צף על המים מהחוף של פילוס, סליחה, של מטוני. אז זאת מצודת מטוני, אנחנו ממשיכים בדרכנו בעוד דרכים מפותלות, ואחרי יום מקסים, התמונה משמאל, הקשת היא מפס נברינו, התמונה מימין, מזהים אותה, זה המגדל העות'מאני מפילוס, שוב תמונות של טלפון, מאוד קל לציין תמונות יפות באזור הזה, ואנחנו ממשיכים בדרכנו לאורך החוף, החופים המאוד מאוד פראיים האלה של האצבע המסינית, לפעמים יש לראות את זה, כן, נקודה שאני אוהב לעצור בה, ספינות תבואות שונות, תמיד יש משהו מאוד רומנטי בספינות האלה, ואנחנו מגיעים אל העיר היותר גדולה בטיולנו, שהיא קלמטה. כן, קלמטה כמו הזיתים, כמו זיתי קלמטה, למרות שרוב הזיתים שלנו בפלופונס מיועדים לשמן, יש גם זיתי קלמטה, שמהם לא עושים שמן, אלא הם נועדו לאכילה כמובן, אנחנו מכירים אותם, הגדולים, היפים האלה, וזה מזכיר לנו קצת את האוכל היווני, שכולנו מכירים, אבל שווה להזכיר אותו, סלט יווני שמופיע בכל מקום, אז שמן הזית והבשר והצזיקי והמוסקה והדגים, או כל מה שיוצא מהים שאפשר לטגן, להקפיץ, לבשל, לאפות. האוכל היווני הוא אוכל פשוט יחסית, שמשתמש במוצרים הטבעיים של יוון, ויש להם הרבה מוצרים טבעיים נהדרים, וזה יוצא הכי טעים. זאת אומרת, לוקחים את האוכל הפשוט, הטבעי, כמה שפחות שיהיה מעובד, ועושים אותו הכי טוב וטרי וטעים שיכול להיות. בעיניי האוכל היווני הוא חלק מהחוויה בטיול ביוון, כמו גם טברנות, אנחנו מספר פעמים בטיול, לפחות פעמיים, בטח כאן בקלמטה, דרך אגב בנפליו, עוצרים באיזושהי טברנה כדי ליהנות מאוכל עם קצת מוזיקה, ולחוות את החוויה היוונית ככה עד הסוף. ובסופו של דבר לא משנה מה בדיוק אוכלים, כל עוד אתה יושב בכיף לארוחת בוקר מול הנוף, ושלווה, מול הים, המפרץ, הכל הכי טעים שיכול להיות. יוון. אז אנחנו עוזבים את קלמטה ויוצאים דרומה לאורך אצבע מאני, זאת האצבע היותר פראית. לאורך הדרך, כפרים קטנטנים יפים, תצפיות נוף מקסימות, כל כפר והמפרץ שלו, כל כפר והנמל הקטן שלו. כפרים לאורך הדרך, יש את קרדמילי ויש את סטופה, שם לפי הסיפורים, בסטופה, זה הכפר שבו ניקוס קזנצקיס פוגש את אלכסיס זורבס ב-1946, ואז מתחיל הסיפור המפורסם הזה של אותו יווני שעבור מספיק שתייה מספר את סיפור חייו לאותו, כן, קזנצקיס, וככה נוצר הסיפור של זורבה היווני, לכן אנחנו קוראים לכפרים האלה, בעיקר לכפר סטופה, הכפר של זורבה היווני. ועוד טיפה דרומה לאורך החופים האלה, אנחנו מגיעים למפרץ חמוד שנקרא דירוס, לידו יש מערת נטיפים קטנה שמבקרים בה ככה שמתאפשר. בכלל, האזור הזה הוא מאוד גירני, מאוד קרסטי, אז לא פעם באזורים גירניים יש לנו את המערות נטיפים, וזה מתאפשר, זה בהחלט חוויה, כולנו מכירים מערות נטיפים, ראינו בעולם, היינו, אז זה תמיד נחמד להיכנס לעוד מערה אחת, יש כמה מערות באזור הפלופונס, אנחנו נכנסים בדרך כלל לאחת מהן כדי לחוות את זה, חלק מהכיף, ומפרץ דירוס הוא מקסים, בלי שום קשר לכן או לא מערה, תמיד יפה לראות את המים הצלולים האלה, נראה כאילו ממש חלק מהסירות לפעמים צפות להם באוויר.
האצבע של מאני, אמרתי קודם, היא אזור פראי מאוד, בעבר היה פראי ביותר, אזור שהיה תמיד מרוחק מהשלטון המרכזי, זה אזור שבו גם בתקופה הוונציאנית או העות'מאנית כמעט ולא היה שלטון מרכזי, ואנשי הכפרים היו נאלצים להגן על עצמם משודדים, היו פה גם שודדי ים באזור הזה, ולכן הכפרים בנויים עם מגדלים, מגדלי מצודות שכאלה. היום חלק גדול מהכפרים האלה משמרים את המגדלים שלהם, אבל משחזרים אותם כמין מקומות לינה מאוד חווייתיים, ככה למטיילים, כפרי המגדלים. אנחנו עוזבים את אצבע מאני, ממשיכים עוד מזרחה, בדרכנו אל האצבע השלישית, לקוניה, הלקונית, ובה אנחנו מגיעים אל צוק גדול, 300 מטר גובהו, 2 קילומטר אורכו, אני קורא לו מצדה של יוון, הצוק הזה נקרא מונמבסיה. מונמבסיה, מונו זה אחד, מונמבסיה כניסה אחת, אפשר להגיע אליו רק מדרך אחת, למעשה הצוק הזה הוא מעין אי שכזה, עם חיבור של סוללה צרה אל היבשת, וכבר מהתקופה הביזנטית, איפשהו מהמאה השישית, 1500 שנה, האזור הזה היה מצודה, אנשים בנו את בתיהם צמוד למצוק, ולמעלה, כמו שרואים כאן בתמונה, שביל נחש כזה שמטפס למעלה, ולמעלה הייתה המצודה עצמה שהגנה על האזור, ואותם אנשים יכלו לברוח אל המצודה במקרה סכנה. אני מכנה את מונבסיה בדרך כלל מצדה של יוון. עבורנו כמטיילים, תענוג לא צריכים לעלות למעלה, עד למצודה למעלה, גם בכפר עצמו, שמשוחזר היום יותר ויותר, יש לנו הזדמנויות ליהנות מהנופים הקסומים האלה, של המפרצים והים לכל הכיוונים, זה פשוט מקסים. מהמאה ה-12 ונציאנים, רוב מה שרואים היום זה בעצם בנייה ונציאנית, כנסיות ונציאניות, בתים ונציאנים, החומה עצמה בסגנון ונציאני, מגדלי השמירה בסגנון ונציאני וכו'. בהחלט פינת חמד, היום היא משוחזרת מאוד, ומאוד נעים לטייל בה. לפעמים ישנים בתוך המצודה, בדרך כלל אנחנו לא ישנים בה, ואנחנו כן מטיילים בה בערב, קצת קניות, מה שטיילים ככה אוהבים, איזה מקום מעולה לארוחת ערב, באחד מהמסעדות האלה שנמצאות בתוך העיר העתיקה, בתוך המצודה העתיקה הוונציאנית של מונבסיה, יופי של מקום לשבת וליהנות מהנוף ולקבל את השקיעה ולמשכימי יקום גם את הזריחה בצד השני. בהחלט מקום מקסים. אנחנו ממשיכים עוד קצת בדרכנו, עושים את מונבסיה ואת האצבע הלקונית, ומתחילים לטפס טיפה לצפונה, ומשימתנו כעת היא בעצם להגיע לאתר של ספרטה העתיקה. ספרטה העתיקה לא נותר ממנה כמעט דבר, היא הייתה עיר שלא הייתה מוקפת בחומה, לא היו בה ארמונות או מקדשים מאוד גדולים, ולכן לא נותר ממנה הרבה. אבל באזור ספרטה נבנתה מהמאה ה-12 העיר מיסטרס. זה 1500 שנה אחרי שספרטה כבר בעצם חדלה להוות עיר משמעותית באזור, ונבנתה פה העיר מיסטרס על חורבותיה פחות או יותר, קצת מעליה במדרון, אבל מי שמחפש את העתיקות של ספרטה, יראה הרבה מהם משולבים, או עתיקות משולבות, בתוך המבנים של מיסטרס, כי פשוט לקחו אותם והשתמשו בהם לשימוש משני, עמודים, כותרות, פסלים, סרקופגים, כל מיני דברים שכאלה, אבני קיר, אבני חומה לא כל כך כמגדולות, אבל אבני קיר, ובעצם השתמשו בהם כדי להקים את העיר מיסטרס, שהייתה, שוב, עיר חשובה בתקופה הזאת של הצלבנים, כן, כנקודת עולי רגל בארץ הקודש, היא לא על הים, אבל היא מספיק קרובה ומוגנת. במאות 14-15, בשיא שלה היא הופכת להיות הבירה בעצם של הפלופונס כולו, ובאימפריה הביזנטית, אחת הערים השניות בחשיבותן לביזנטיון עצמה, לאיסטנבול. בהתאם לחשיבותה, נבנים בה מנזרים רבים, נבנות בה כנסיות רבות, ובעצם מה שרואים היום בעיקר, מעבר לנוף המרשים של המצוק הזה שהיא בנויה עליו, את המנזרים והכנסיות,
ושוב, כשמתייחסים לטייל, לבקר, המדריך המקומי, אנחנו יודעים לראות בדיוק איפה כל העמודים והכותרות והפסלים וכל זה, ששולבו כאן ובעצם הגיעו מספרטה העתיקה, שכאמור, אפשר להגיד נבזזה, זה נקרא שימוש משני, נלקחו ממנה אבנים במהלך ההיסטוריה, וממנה עצמה באתר שלה לא רואים הרבה, אבל כאמור רואים את העתיקות שלה כאן במסטרס. ועל כל זה, הבנייה של מסטרס, סגנון מסטרס, מאה ה-15-16, שהוא סגנון כזה של לבני חמר שרופות. סגנון זה הוא ייחודי למסטרס, אנחנו נקרא סגנון מסטרס. אנחנו מטיילים כאן בתוך הסמטאות של מה שהיה עיר הבירה של הפלופונס, במאות 14, 15, 16, חוויה, כי זה יפה, סמטאות יפות, נסיעות מעניינות ונוף מרהיב לכל עבר. נסיעה קצרה משם אל חוף הים, מביאה אותנו אל נפפליו. נפפליו, עיירת נמל חמודה ויפה, שנמצאת ממש על החיבור של האצבע הארגולית, כן, בתוך מפרץ, האצבע הארגולית עם האצבע הלקונית. כאן הגיעו במהלך ההיסטוריה הרבה מאוד סוחרים איטלקים, מטיפה גם מאיטליה הקטנה, גם עם עתיקות ונציאניות מן הסתם. כך נראה המפרץ שלה, יש שתי מצודות ששומרות על המפרץ ועל הכניסה לעיר. אחת היא מלמעלה, נקראת פלמידי, אנחנו רואים אותה תצפית מפלמידי, על נפפליו, העיר הוונציאנית, שנמצאת למטה, מעין חצי אי קטנצ'יק שכזה, ובתוך המפרץ עצמו רואים את המצודה, שנקראת הבורג' או הבורג'י, ככה היא נראית, או ככה המצודה נראית, או האי נראה בלילה כאשר הוא מואר. נפפליו היא מקום מאוד נעים להסתובב, לטייל, לעשות שוב קניות, לשתות קפה טוב, גלידה טובה, להרגיש קצת באיטליה או משהו כזה, בוונציה. זה מין שילוב של איטליה ויוון, ועוד שילוב כזה של איטליה ויוון, זה למחרת שאנחנו שתים שייט קצר ומאוד רגוע אל האי הידרה, האי הידרה כמחצית השעה של שייט, מין סירה קטנה שלנו, מין מעבורת קטנה כזאת, לקחת אותנו אל האי עצמו, זאת העיירה הידרה. גם פה ישבו הרבה סוחרים איטלקים, אבל אלה כבר סוחרים איטלקים של המאה ה-19, שהתעשרו ובחרו לגור כאן במקום השקט והיפה הזה, שהוא נמל חיוני במעבר בין הים האיגאי והים היוני, אוקיי? כאשר אתה נמנע לצורך העניין מלהיכנס בתעלת קורינתוס, אתה מגיע למקום אחר, אז זה מעגן מצוין, בין היתר יש כאן מים טובים לשתייה, לכן זה נקרא הידרה, זאת הכניסה לעיירה, הכניסה לנמל. עכשיו, הידרה, עד היום, על האי הזה, אין רכבים, זאת אומרת, אין מכוניות, אין משאיות, שום דבר שכזה, כל התחבורה נעשית על גבי פרדות וחמורים, או כמובן ברגל, אז זה 4x4 של הידרה. אנחנו מטיילים בתוך הסמטאות הקסומות האלה, קצת מדרגות, לא המון, כמה שרוצים, לחוות ככה את החוויה העמוקה הזאת של אי יווני, ששמר על אותנטיות ועל השקט, כי שוב, אין רכבים, אין שום כלים ממונעים, מלבד מהן טוסטוס כזה של חירום של עזרה ראשונה, או משהו שכזה. האי הזה נודע בשלווה שלו, בהליכה ברגל מגיעים לפינות חמד קסומות ונהדרות, ולא מעט מכירים את האי הזה בתור האי של ליאונרד כהן. גם ליאונרד כהן, מיודענו, התאהב בשלווה של האי הזה, וב-1960 קנה כאן בית קטן, פשוט, חמוד, זרוק באיזו סמטה, מעבר לזה שהשם של הסמטה הוא ליאונרד כהן, אין שם משהו אחר, מעבר לזה שמזהה איזשהו את ליאונרד כהן עם המקום הזה, לא משהו מפואר, משהו מאוד רגוע וכיפי ויווני שכזה. אז אם ליאונרד כהן יתאהב במקום הזה, וגם אנחנו מתאהבים בו בקלות, בהחלט שיש בו מה לראות. אז מעבר לסמטאות, יש פה גם את החופים הקסומים האלה, הצלעיים, שאפשר לשכשך בהם ככה עם מזג האוויר מתאים, ויש לנו זמן לזה. חופים יפים, נמל יפה, השילוב הזה של סמטאות
מאוד צבעוניות, כחולות יווניות, עם שלווה של חוף ונמל, ואי שאין בו כלי רכב, זה שילוב מנצח. אנחנו מכאן עושים פעמנו ככה בחזרה לעוד לילה באזור נפליו, ולמחרת, ואנחנו לקראת סוף סיבובנו, אנחנו שמים פעמנו בחזרה לכיוון תעלת קורינתוס. בדרך אנחנו עוד רוצים לעצור באתרים חשובים. האתר הראשון הוא העיר מיקנה, שהזכרנו אותה. עיר בת 3,500 שנה. יש בה מספר עתיקות אפילו קדומות יותר, אבל החומות זה פחות או יותר הגיל שלהן, והעיר הזאת היא התרבות הגדולה, או העיר הגדולה העתיקה ביותר, או הראשונה ביוון. נכון, בכרתים יש לנו את קנוסוס, שהיא עתיקה יותר, אבל היא על האי בכרתים, ונכון, יש חוקרים שטוענים שאתונה גם היא כבר הייתה עיר בתקופה הזאת, אבל לצורך העניין, זאת נחשבת עד היום לעיר העתיקה ביותר, 1,000 שנה לפני יוון הקלאסית, אוקיי? מכן נחרבה איפשהו במאה ה-11, וכאשר הומרוס, במאה בין השמינית לעשירית, ויכוח, לא ניכנס לזה עכשיו, מגיע לבקר בה, הוא רואה אותה חרבה, והוא אומר, זאת עיר עתיקה, ורק הקיקלופים יכלו להקים את החומות שלה, לכן הוא מכנה אותה, את החומות הקיקלופיות, והוא כותב עליה את הסיפור של אגממנון, המלך של מיקנה, אח של מנלאוס, המלך של ספרטה, שאשתו נלקחה על ידי, ילנה היפה מספרטה, נלקחה על ידי פאריס לטרויה, וכאן אנחנו כבר מכירים את כל הסיפור הזה של טרויה. עכשיו שימו לב, כשהומרוס מגיע לפני 3,000 שנה, מיקנה היא כבר עתיקות. לפני 3,000 שנה היא כבר הייתה עיר עתיקה. אז הוא שוב מספר את סיפור אגממנון, ומנלאוס מספרטה, שיוצאים להילחם בטרויה, ולהחזיר את הלנה היפה שנלקחה על ידי פאריס, נסיך טרויה. אז זה הסיפור אולי הכי מוכר של מיקנה. כן, כולכם מכירים בטח את שלימן, שבא לחפור כאן, ומגלה את כל הזהב האבוד, אלפי שנים מאז זהב אבוד בקברים של מיקנה, ומספר את סיפור אגממנון ומלחמת טרויה. האתר הבא, סמוך, נקרא אפידברוס. אפידברוס, רובנו מכירים את אפידברוס בתור האתר עם התיאטרון השמור ביותר ביוון העתיקה, עם האקוסטיקה המושלמת, הנקודה הקטנה באמצע הארנה שם, באמצע האורקסטרה, סליחה, ואז מי שעומד באורקסטרה ומדבר, מי שיושב מסביב באחד מ-12,000 המושבים, כן, זה לא מושבים אלא זה ספסלים, אבל יש מקום ל-12,000 איש, יכול לשמוע אותו בצורה ממש טובה, גם ללא אמצעי הגברה. זה נובע מצורת בניית הספסלים האלה, והצורה שבה התיאטרון בנוי, ואפילו הנקבוביות של הסלע וכו'. התיאטרון המושלם ביותר באפידברוס. אבל אפידברוס היא יותר מזה, אפידברוס היא גם עיר מול הולדתו של אסקלפיוס, אל הרפואה, אותו אל שמופיע בשבועת היפוקרטס, עוד מארבעת האלים, אולי חלוץ הרפואה, כן, של העולם המערבי, מאה החמישית לפני הספירה, לפני 2,500 שנה ויותר, במאה הרביעית לפני הספירה מוקם כאן מה שאנחנו מכנים היום כבית החולים הראשון בהיסטוריה, לפחות בהיסטוריה האירופאית שאנחנו מכירים. הבסיס לרפואה העתיקה על בסיס צמחי מרפא, שאסקלפיוס מכיר, ועל בסיס שינה טובה, במעין בית חולים שינה שהוא יוצר, בסיס למדיטציה, ולמה שאנחנו קוראים פסיכוסומה, השילוב של הגוף והנפש, או השימוש בנפש, מדיטטיביות כדי לרפא את הגוף. הסמל שלו זה הנחש, אנחנו עד היום מכירים, רואים אותו על המטה שלו, עד היום מכירים את סמל הנחש כאחד מסמלי הרפואה, וזה מגיע ממנו, מאסקלפיוס אל הרפואה של אפידברוס. אנחנו מבקרים גם באתר המקסים הזה, ושמים פעמנו
חזרה לכיוון כאמור תעלת קורינטוס, נפרדים מהמפרץ הקורינטי, המים הכחולים האלה עוד ילוו אותנו בדרכנו עד לאתונה, חלק מהטיולים נשארים עוד קצת, עוד לילה באתונה, מבקרים גם בה, חלק מהטיולים מוותרים על זה, כי אנחנו מבקרים באתונה בדרך כלל בטיולים של צפון יוון, אבל אלה חלק מהאתרים, המקדש הגדול של זהוס, שהוא בעצם הגדול ביותר באתונה, רובעי הבילויים, כן, פסירי ומונסטירקי, האזור של בית הפרלמנט וכולי, יש בהחלט מה לראות כאן, ב, גם כאן באתונה, בערב נוסף, בית הפרלמנט, כמו שאמרנו, סינטגמה, הרובעים של הבילויים והכיף, ארוחת ערב, וכמובן היפה ביותר, זה לצפות לעת ערב, או במהלך היום, או אפילו אחרי השקיעה, כי הוא מואר בלילה, לצפות אל האקרופוליס של אתונה, ליהנות מהמבנה הגדול הזה שנקרא הפרתנון, המקדש הגדול של הפרתנוס, האלה הבתולה, האלה אתנה, שהעיר נקראת על שמה, או שהיא קרויה על שם העיר, זה ויכוח גדול שלא כאן המקום לפתוח אותו, אבל בהחלט הן משולבות, העיר והאלה כאן ביחד, על הפסגה הזאת של האקרופוליס, העיר הגבוהה, כבר קרוב ל4,000 שנה. אז אנחנו כאן מסיימים בעצם את טיולנו, את ביקורנו המקיף בחלק הדרומי של יוון. חשוב להזכיר שהטיולים האלה בדרך כלל יוצאים וחוזרים לאתונה, אוקיי? כאן שדה התעופה, וטיול כזה בפלופונס אורך בדרך כלל 8 או 9 ימים, וזה נותן לנו יופי של קנה מידה לטיול שהוא בדיוק בזמן הנכון, בדיוק במינון הראוי, זה לטעום את כל מה שאנחנו רוצים לטעום מהאזור המקסים הזה של יוון. ומתי הטיול הבא? הנה, אוטוטו, 21 עד 28 במאי, בדרכתי, מי שמעוניין יכול לפנות לדרכים או אליי, הטיול הבא כבר מתחיל להתארגן. אז אנחנו נפרדים פה עם התמונה היפה הזאת, שוב של המטוני, המצודה המאוד מאוד מרשימה הזאת, הוונציאנית, מימין הבנייה הוונציאנית, משמאל, בתוך הים, המגדל העות'מאני, גשר ביניהם, יפה יפה יפה, תמונה מאוד מאוד קלאסית ופוטוגנית של הפלופונס. אז תודה רבה על ההקשבה. להתראות בטיולים הבאים, פלופונס או כל מקום אחר, זה אני שי שרון, מספר הטלפון שלי מופיע כאן, ותודה רבה לחברת דרכים, שהיא הבמה לכל העניין הזה, תודה רבה לשחר שמאחורי הקלעים, שעושה לנו את כל העבודה החשובה מאוד מאוד שמאחורי הקלעים, תודה רבה לכולם. אם ישנן שאלות, אני מבקש משחר שיפתח עבורנו עכשיו את המיקרופונים, אם יש איזושהי שאלה,